לא, שלום לכולם, זה אני כרמלה, רוצה לשתף אתכם במשהו חדש. העולם יוצא עם מוצר חדש שנקרא O-Connect. O-Connect שייך לחברת און פאסיב, חברה טכנולוגית ברמה עולמית, עם מוצרים ייחודיים תחת מטריה אחת. שווה לכם להגיע, לבדוק את האתר, לקבל 3 מוצרים חינם, O-Connect, הוא בתשלום, אבל אפשר לנסות אותו לשבועיים חינם. אני מאמינה שאחרי שאתם תנסו אותו, אתם לא תרצו להשתמש בשום מוצר אחר, כי הוא באמת מוצר ייחודי, יחיד ומיוחד. יש לנו O-Connect, יש לנו O-Trim, יש לנו O-Mail, ויש לנו O-Net. O-Net זה פיצ'ר זהה לפלטפורמה של, לא הייתי אומרת זה, הוא הרבה יותר טוב, עם בלוגים ועם אפשרויות ייחודיות. כל מי שיש לו עסק צריך את המוצרים שלנו, אלה מוצרים שעובדים בבינה מלאכותית, מוצרים מדהימים שיעשו לכם המון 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 שקט בחיים. אז מי שלא מכיר ולא יודע, יש כאן לינק, כנסו ללינק הזה, כנסו לאתר, תחקרו, תלמדו ותתאהבו, כי אני מאוהבת. אז תודה שהקשבתם לי, ונדבר בפעם הבאה. להתראות.